אתה רואה בעלי תשובה? הלו, מה אני גדלתי בגינה? מה, אני לא רואה את התוצאות? מה, אני לא רואה איפה התלמידים שלי היו כשהגיעו אליי? אני לא יודע איך הם היו נראים. אני לא רואה איך הם נראים היום, אני לא שומע אנשים. יום אחד, אחד התלמידים שלי, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, יהודי יקר וצדיק, קוראים לו, אברך שלמד אצלנו בישיבה, קוראים לו אור בחר, השם ישמור אותו. אז הוא יום אחד בא איתי לחתונה. כשהגעתי לחתונה, עשיתי חופה, ניגש אליי איזה אבא אחד, יהודי מבוגר, בן איזה 65, הוא אומר לי, אתה הרב זר? אמרתי לו, כן. רגע, מי אתה? אתה לא אור בחר? אמרתי לו, כן. הוא אמר לי, אתה לא מאמין, תסתכל. הוא מראה לי שכל השערות שלו עומדות. אמרתי, תראה איזה צמרמורת יש לי, מה קרה? אמר לי, זה היה מסתובב, אמר הילדים שלו, אחד בכלא, אחד ב... הוא אומר לי, זה היה מסתובב איתם. תראה איך הוא נראה. הלוואי הילדים שלי היו ככה. הוא אומר, איך השתנית ככה? אתה היית משוגע. אתה, הרב, אתה יודע מי זה היה משוגע הזה? אתה יודע איזה משוגע הוא היה? כשהוא התחתן, לא, המפקד שלו בא אליי, מפקד בצבא. הוא בא, ישב לידי. הוא אומר לי, תגיד לי, אתה יודע מה זה הבחור הזה, כמה משוגע היה? הוא אומר לי, יום אחד בתוך המטבח, הוא היה טבח, הוא רדף עם סכין כזאת, אחרי שם מישהו רצה להרוג אותו. הוא אומר, הוא היה משוגע, אי אפשר לדבר את כל מילה, הוא עצבים. איך הוא נרגע? אמרתי לו, חביבי, אנחנו עובדים עם סמים של גוש כתיף בלי תולעים. תדע לך, יש לנו סמים מיוחדים. אמרתי לו, תדע לך, ושמתם את דבריי אלה, סם תם. התורה זה סם, אבל זה סם שלא עושה מסטול ולא עושה אותך מדרוב אלא הפוך. זה סם שעושה אותך בן אדם נורמלי. זה סם שמרים אותך מעל כל השטויות של העולם הזה. אנשים יבואו לספר לי מה התורה עושה מבני האדם. יופי, יפית מבני האדם, מוצקחן בשפתותיך. הוא מתחיל להאמין בבורא, הוא מתחיל להבין שאסור להתנהג בצורה כזו וצורה אחרת. משתנה הבן אדם.